שלום לכולם, והיום אנחנו בסורווייבל. אוקיי, יאללה, אתה מתחיל. כן, כבר התחלתי. פשוט הייתה לך בעיית אינטרנט. כן. הנה, אתה. אוקיי, אני לקחתי את הקיטס קוט, אני מקבל לדר צ'סט פלייט ו4 פושנים של ספיד. אני עוד מעט משדרג את זה בארבעת... למה אתה עכשיו עם סקוט? לא, זה טוב, אני משדרג את זה ב4,000 שקל ואני יכול לקבל שיקויים. יש לי בוץ בשבילך. כן, לקחת לי אחד. כן, אני רץ למקום הקבוע. שיט. אני כבר בא. אני פשוט בודק בעוד כמה צ'סטים. אוקיי, קצת אוכל. אוקיי, אני הולך למקום הקבוע. אני הולך לעץ. אתה יודע מה? לא. אני הולך לצ'סט פה. אוקיי, ואני לצ'סטים פה. אוקיי, יש לי לפחות... גולדן צ'סט פלייט ואיירון הלמט. תביא לי, או אם יש לך חצים, תגיד לי ואני אביא לך קשת. אוקיי, צ'סט, אוכל, זה טוב. יש לך משהו להביא לי? כן, אתה צריך הלמט? כן. בוץ? לא. אוקיי, חכה, אני אביא לך עוד שנייה. אבל אתה עשה אותי גאה, כמו שאף פעם לא עשית אותי גאה. כי אף פעם לא באמת עשית אותי גאה. אני דווקא די גאה בעצמי, 93 ניצחונות. כן, ולי יש 2. וואי, איזה אדיר זה. אני יודע. יש לי לדר צ'סט פלייט בשבילך, בוא, אני לידך. הנה, אני פה. כך אני זורק לך לדר צ'סט פלייט, הלמט, חרב, את זה גם, את זה גם, את זה גם. נהנית? טוב, יאללה, כן, בוא. אוקיי, קח 2 פושנים של ספיד. הנה, פה. מה יש לך? סקוט. סקאוט קוראים לזה. סקוט, נראה לי סקוט. יאללה, מה זה משנה? יאללה, בוא. פספסתי צ'סטים. צ'סט 1, 2, 3. אוקיי, צ'סט. אין פה משהו? יש לך חצים שאני אביא לך? יש לך חצים שאני אביא לך קשת? לא. שיט, מצלצלים אליי לבית ואני... יש לי בואו, יש לי קשת. ואין אף אחד בבית שלי. אוקיי, יאללה, אתה בא? כן, כבר איפה אתה? הנה אתה. אתה בא? הנה, אני פה. אוקיי, יאללה. שיט, מצלצלים אליי לבית. שיט. מה זאת אומרת לבית? אין אף אחד בבית שלי ומצלצלים לי לדלת. תיזהר. כן, אני די נשרף. אין פה משהו. שיט, מצלצלים עוד פעם. שלחו. טוב, אתה יכול תהיה לשמור עליי זהיר, אל תיפול עוד פעם אתה אליו. יכול לשמור עליי שנייה שאני הולך אליהם? יש לי סטון סורד. טוב, תשמור עליי, אני לא זז. אוקיי, שומר עליך. חזרתי, איפה אתה? הפי פר... מה? שיט, נראה לי יש בעיות אינטרנט. שיט, אני מרגיש את זה, אני הולך למות. אני יותר מסופס, לא? כן, יש בעיות אינטרנט, חבריי. שיט, יש לו בעיות אינטרנט. נראה לי הוא מת. אני לא יודע. קרס לי עוד פעם מהאינטרנט, איפה אתה? רגע, חכה, אני מאחוריך. תעצור, חכה לי. אל תנטוש אותי. הנה אתה, אל תדאג. יש לך משהו מאיירון או מסטון להביא לי או משהו? לא. אוקיי, יאללה, בוא נלך. לפה? טוב, תגיד, אני יכול לנצח אם אנחנו ננצח? לא, זה לא יהיה כיף. זה לא יהיה ג'וי. אבל אתה דורך... יש לי 12 חצים ובואו. אתה חייב לי 2 ניצחונות. כבר הבאתי לך לנצח אותי פעם. יש לי איירון צ'סט פלייט. יש, תביא לי. תביא, קח את הגולד. הנה הגולד, נו, גאון. קח. תביא לי את הלגינס. למה? כי אני צריך. כן, אני צריך. אין לי עוד לגינס. טוב, יאללה, בוא. שנייה, אני הורג את הפיגי. היי, זה פיגי שלי. ביטו!
איפה מה? מישהו! איפה אתה? הרגתי! איפה אתה? הנה אתה. וואי, אני הכי משוריין שאפשר, מה יש עליך? הרגתי. מה יש לך? היה לו משהו טוב? מלא אוכל. טוקסיקולוג. תביא לי, כמה פויזן? 2, קח 1. אוקיי, ומה עוד? היה לו רג'נריישן? כן. תשתה. לשתות עכשיו? כן, אין לך חיים. בטח שיש לי. יש לי טיפה. טוב, אבל אתה חייב לשתות. אל תדאג. יש לי טוב, אני הכי משוריין שאפשר פה במשחק. אני צריך להיות משוריין פה במשחק. יאללה, בוא. שנייה. אתה צריך אוכל? איפה אתה? הנה אתה. שיט, נראה לי קרס באינטרנט. אוקיי, אתה בשיחה? אורי, יש לך רמה? יש לי 2. אוקיי. בוא לעשות אז תעשה לי... בוא לספאון, בוא איתי לספאון, לעשות אינצ'נטינג, מהר, כשיש עוד זמן. תעשה לי לחרב מעץ שלי. אוקיי, חכה, יאללה בוא. אני צריך לחרב מעץ. אני לא מאמין שניצחתי אותו, שהוא הרביץ ראשון. ואתה מכיר אותי, אני בדרך כלל נוב ב-PvP. כן, בגלל זה קראנו לערוץ פשלה. פשלה גיימינג אייל. כן, אז סוג של התפשלש לי גם השם, אז קרה... תהיה על שיט, יש פה 2. איפה אתה? זוז, למה אתה מרביץ לי? מרביץ לו. הרגים אותי. גם אותי, הרגו אותי. לא הרגו אותי. וואי, איזה... אני שונא, 3 אנשים ביחד. זה לא הגיוני. הרגתי אחד מהם. גם אני אחד. והרגת? ונהרגת? כן, טוב יאללה. אנחנו בקליום. אתה הורדת לי מלא חיים, אתה. סליחה. הורדת לי לחצי חיים, יכולתי לגמור אותם כבר. יאללה, תשגר אותי. חכה, נו, מחכים. אין עוד קליום. אין? אז תעשה את החדש הזה. פיקס? כן, תעשה את הפיק. הנה, אנחנו בקליום. אוקיי. נכנסתי ראשון. החדש והפיקס הזה זה הכי טוב. זה לא הכי טוב, אנחנו בקליום. כן, אני עדיין מצלם. נראה לי זה המשחק האחרון. אורי. מה? שתוק. מה? אני נשבע לך שלרגע ראיתי את הסקין של תומר. כאילו ממיינדקראק? כן. נשבע לך. כמה צפיות יש לך בערוץ? איזה ערוץ? שאתה מצלם אליו? אני לא מצלם לערוץ, זה ערוץ שאני מצלם אליו. אז כמה צופים יש לך? 1, 2, 0, 0, 0, 0. לא יודע, לא בדקתי בזמן האחרון, אני צריך לבדוק. כמה 0 יש לך? לא יודע. לא, 0 לא יכול להיות, כי כבר ראיתי שיש לפחות 1 פעם. פעם כשעוד עקבתי כמה צופים. תפרסם את זה ב-FXP. אני לא יודע מה זה FXP. פורום. יש לי משהו להרביץ בשבילך. יאללה, למקום הקבוע יש לי נעליים בשבילך. אוקיי. תסתכל עליי, אני מאחוריך, אני משוריין טוב. טוב אתה. וודן אקס. אוקיי, אני שומר. באים אלינו, סטון אקס. יש לך סטונקס? לא, יש לי מישהו פה. והוא מנסה להרוג אותי. איזה נוב הוא ב-PvP. איך אני קורא אותו כל כך בקלות? אני רוצה. תתן לי פוש. והרגתי! יש פה מישהו. להרוג. הוא לאגר. לאגר. מאדר לאגר ג'נטלמן. אני גונב את הקיל, אני. תגנוב. אני הרגתי. אני גנבתי. נו, לא, אני שונא אותך. גנבתי לך את הקיל. 2 קילים גנבת לי. בסדר, תירגע. וואי, יש לי כבר כמעט 2,000 שקל. יש לך בוטס? כן, יש לי בוטס בשבילך, אלמט. לא, יש לי בשבילי, אני רק שואל יש. יש לי את הלדר צ'ספלייט מהסקוט. חרב מגולד בשבילך. נו כבר תפתחי צ'סט. אוקיי, יש לי קשת עם חצים.
אוי לא, נראה לי יש בעיות אינטרנט. אינטרנציונל. אינטרנט. כן, הוא עדיין במשחק, כנראה שזה עוד לא הוציא אותו מהמיינקראפט, אבל זה הולך להוציא אותו מהסרבר בגלל שצריך אינטרנט לסרבר. איפה הוא? בלייזים! איפה אתה? בלייזים בנית בספאון! וואי, פאק, אני רואה את זה. בוא, הוא שיטינג. יש לך סטונסורד? כן, יש לי סטונסורד. איך זה יכול להיות שאתה תמיד מסתדר? כי אני מוצא. אני רואה פה שחקן. אני יודע. ממנו הבלייזים. גם לי יש חץ בכסף. הוא מת מישהי עם הבלייזים. יש! בוא נלך להרוג פה את השחקן. יש לו סטונסורד בשבילך. בוא, הבלייזים שלו מתו. יש לי פייר רספקט. יש! מהבלייז קיט הזה. הוא לא הרים את זה. איזה נוב. גוד ביי. תמות. כנס בו. יואו. הרגתי. אני יכול להמשיך לשחק, אני רוצה להמשיך. טוב, יאללה, תמשיך. תעשה לי בהצלחה. נראה לי היה לו סוס. אוקיי, אתה ממשיך ואז נעשה את המשחק האחרון. וואו, יש לי כל כך הרבה רמות. ויש לי גם הרבה סקאוט. דברים, וואו. כמה דברים. יש לי 2 איירון. סטיק, אני רוצה סטיק. אין לי סטיקים. סטיק. הלו? אתה מתחיל להפריד. מה הלו? אתה מפריד אותי כשאתה לא מדבר. הוא מלחיץ אותך? אוקיי, יאללה, דפט מאץ'. תהיה מוכן עם הפייר רספקט לשרוף אותו? אין לי פייר עם כל הזה. אין לי פייר רספקט. יש לו דיימנד סורד, הוא יכול לעשות לך נוק בקייבי. שיט. אבל לא, יכול להיות יש לו דיימנד. אני מוכן עם הפייר רספקט. תהיה מוכן, לחסל אותו ותרוץ, תברח. הנה, רואה? יש לו נוקבק. תהרוג אותו. לא! איזה נוב אתה, נוב. איזה נוב. מה אתה רוצה? נוב. הנה אפילו הוא כותב לך נוב. אני כותב לו. טוב, סוף הפרק להיום. לייק, סאבסקרייב. כן. מקווים שנהנתם, ויאללה ביי. יאללה ביי.